פרפר ופרח ואיש שמח, מאת ריקי זקן. למרגלות ההר זורם נהר, ועופף פרפר ליד פרח, ויושב שם איש שמח, ואומר, הנהר אף פעם לא עוצר. מדוע איש יקר, עלית על הר? מה מאחורי ההר? מה רואים? מה נסתר? איך זה ללכת בשלג? איך להיות ביובש? המדבר. שאל הפרפר את האיש היקר, איך ההרגשה כאשר חוצים את הנהר? ברחתי, האיש אמר, ביקשתי להגיע אל נוף ילדות מרגיע. באו כולם לשאול שאלות, הוציאו כולם מהכיסים את האצבעות ויפנו האשמות. איך תגיע בלי מפה וסימני הדרך? אם אין לך מפה, אמרו, אסור לך ללכת. סיפרתי על נוף ילדותי, הם צחקו. רצתי להתחבא במערה עד שיקבלו אותי בחזרה. רציתי לומר שזה רע להתחבא כל היום במערה. אחרי שחוצים שלג ומדבר, מגיעים לנהר, למרגלות ההר. והאיש אומר, הנהר אף פעם לא עוצר, חכה שם, עוד מעט יגיעו כולם. ופרפר מעופף ליד פרח, מביט על איש שמח.